עכשיו אנחנו לעניין הזה. מדענים מדרום קוריאה דיווחו כי הצליחו לייצר חומר הפועל כמוליך על בטמפרטורת החדר. משמעות הדבר היא שאפשר להעביר זרם חשמלי דרך מוליך על בלי לאבד אנרגיה בכלל. כמה זה משמעותי ומה זה אומר בכלל? איתנו דוקטור שיקי וולפוס, מוביל מחקר יישומי במוליכות על ומגנטיות במחלקה לפיזיקה באוניברסיטת בר אילן. שלום לך. שלום, שלום. אז בוא תסביר לאנשים, וגם לי, מה הכוונה במוליך על? אנחנו כולנו מכירים מוליכים רגילים, נכון? נחושת, למשל. יש לנו חוטי נחושת בקירות שמוליכים את החשמל. נחושת היא מוליכה טובה, יש הרבה מתכות שהן מוליכות טובות, אבל גם במוליך שהוא מוליך טוב, יש תמיד התנגדות. האלקטרונים בדרך, כשהם נוסעים בתוך החומר, הם נתקלים במכשולים שמייצרים חום, אובדני אנרגיה. אבל קיים חומר מאוד מאוד אקזוטי, משפחה של חומרים שנקראים מוליכי על, והמוליכים האלה הם, באנגלית זה סופר מוליכים, כן? אז המוליכים האלה אין להם התנגדות בכלל. ותכף נדבר גם על התכונה כמו שאנחנו רואים בתמונה הזו. כן, אוקיי, תכף נדבר, אז תכף נדבר. כן, אז דיברנו קודם כל על התכונה הזאת של מוליכות על, סופר מוליכות. כלומר, אין בכלל התנגדות חשמלית. ניתן להעביר אנרגיה מקצה אחד של התיל לקצה השני, בלי לאבד אנרגיה. וזה דבר שהוא פשוט מטורף. אלא מה? עד היום היו צריכים טמפרטורות נמוכות. בעבר לפני כ100 שנים היו צריכים לקרר עד באזור קרוב מאוד לאפס המוחלט, 4 מעלות, 2 מעלות מעל האפס המוחלט, 10 מעלות מעל האפס המוחלט, כלומר מינוס 200, מינוס 270 מעלות צלזיוס. בשנות ה-80 הייתה פריצת דרך, והתגלו מה שנקרא על מוליכים בטמפרטורות גבוהות, שמספיק רק מינוס 200 מעלות, מינוס 196, אפשר לקבל את זה עם אוויר נוזל, וזה הייתה פריצת דרך מדהימה, אבל עדיין נדרש קירור. ולפני שבועיים, הקוריאנים דיווחו שלא צריך בכלל קירור. כלום, בטמפרטורת חדר, החומר המיוחד שהם גילו. איך עושים את זה? איך זה קורה בפועל? אז הם דיווחו על המתכון שלהם, ולא רק שזה בטמפרטורת חדר, זה אפילו ב-127 עד 127 מעלות צלזיוס, הוא עדיין מוליך על לפי הדיווח שלהם. עכשיו, בפרקטיקה, מה זה הולך לעשות? איך זה הולך להשפיע עלינו, על החיים שלנו? אז אולי שנייה לפני איך זה הולך להשפיע, עוד תכונה מיוחדת ואקזוטית ומדהימה, סליחה שאני מתלהב, של סופר מוליכים, זה האינטראקציה שלהם עם שדה מגנטי. הם דוחים שדה מגנטי בכל כיוון, בכל צורה. אני מניח שהיית פעם ילד, נכון? אז שיחקת עם מגנטים. אתה יודע שמגנט פעם הוא דוחה, נכון. יש לו קוטב דוחה וקוטב מושך, ואם אנחנו ניקח מגנט ונשים אותו על ברזל, אז יש תמיד משיכה, אבל בסופר מוליך יש תמיד דחייה. מה שאנחנו רואים כאן בסרטון זה אותי, בכנס של Applied Superconductivity, מרחף. בגלל הדחייה המגנטית, אני עומד כאן על הובר, שהוא מקורר באוויר נוזל. זאת אומרת, שני החלקים הללו לא מחוברים? לא מחוברים, זה כמו המגנטים שיש ביניהם את הניגוד. כן, זה מה שהיה בסרט בחזרה לעתיד, אז זה קורה וקרה. אבל עכשיו אם נוכל לעשות את זה בלי לקרר, זה מטורף, כן? אנחנו, הפרויקטים של הרכבות... אז אני עכשיו חוזר איתך לשאלה של מה המשמעויות ואיך זה הולך להשפיע עלינו על חיי היום-יום. אז קודם כל, אנחנו מדברים על העברת אנרגיה. אנחנו לא כולנו יודעים, אבל העברת החשמל ברשת החשמל היא מאוד מאוד הפסדית. בערך 10%, אם נעגל את זה, 10% מהאנרגיה שמיוצרת, הולכת לאיבוד לחימום כדור הארץ, פשוט לחימום הכבלים. אז אם חברת החשמל שלנו מייצרת בערך 15 ג'יגוואט, זה יכולת הייצור, אז 1.5 ג'יגוואט פשוט הולך לפח. ואם נחשוב שכל זה יוכל להיחסך, אנחנו במצב טוב יחסית לעולם, כן? אז זה יוכל להיחסך, לא נצטרך את המתח הגבוה, נוכל להעביר אנרגיה במתח נמוך, בלי השנאים, בלי הכבלים האדירים. זה מדובר פה על שינוי במשק האנרגיה, ושינוי של כל האופן שבו אנחנו מתייחסים לאנרגיה. טוב, מה אני אגיד לך? אתה יודע, שבסוף נקווה שהממשלות, אם אנחנו מסתכלים עלינו פה, אז שהממשלה שלנו תדע לעשות את הדברים הללו, לעבור לאנרגיה ירוקה, למחזור כל כך קשה לנו, אז אני מקווה שלפחות לדבר הזה נצליח לעשות את זה מהר. לא בטוח שזה נכון, זה העניין. לא בטוח שזה נכון.
לא בטוח שזה נכון. העולם כולו כרגע מנסה לשחזר את הניסוי של הקוריאנים, יש סימן שאלה גדול, בבורסות ההימורים היחס הוא 80-20 לרעה, חושבים שהייתה להם טעות במקרה הטוב, ואולי זו בכלל הונאה. יש פה דרמה ענקית שמתחוללת, אז כדאי לעקוב. אז בהחלט נעקוב אחרי העניין הזה, אם הקוריאנים הוליכו אותנו שולל וסתם קיימנו אייטם עכשיו, או שבסוף זה יתברר כאמת? לא סתם, הלוואי, בוא נחזיק אצבעות שזה אמיתי. דוקטור שוקי וולפוס, מוביל מחקר יישומי במוליכות על ומגנטיות במחלקה לפיזיקה באוניברסיטת בר אילן, תודה רבה לך, היה מאוד מעניין. תודה. תודה רבה. ולפני שנסיים,